עושים עם בדלת עומדים אנשים שאומרים המתאים לא מתאים אף אחד לא אמר לי ושכל החיים לא נהיה בני 20 זה נגמר ועוד רגע 30 למה לא סיפרתם לי הכל על הספר שכולם קראו שמוצאים את האושר באיזה טיול אף אחד לא אמר לי ואם לא תשנה מחשבה לא תמצא אהבה ותתבע במבול למה לא סיפרתם לי הכל תחזיק חזק את החיים דבר עם אלוהים בסוף אתה נשאר עם עצמך וזה קשה להירדם לחשוב על מה שאין ומה קרה לילד שבך מה זה הסיפור הזה כמה מסובך כמה מסובך אני סוגר את זה משהו בי נפתח מה זה הסיפור הזה כמה שתיקח כמה שתיקח מהמסע הזה משהו ייפתח מה עושים עם הפחד הזה עם הלב שדופק לי חזק בחזה אף אחד לא אמר לי שהזמן לא עוצר והיופי דוקר והכסף תמיד הוא חסר למה לא סיפרתם לי הכל מה עושים עם שיחות ארוכות לא הפסקתי לבכות שעות ארוכות אף אחד לא אמר לי על הרגע שמי שדיבר איתך פעם בוחר לדבר בשתיקות למה לא סיפרתם לי הכל תחזיק חזק החברים נושאים נעלמים בסוף אתה נשאר עם עצמך וזה קשה להירדם לחשוב על מה שאין ומה קרה לילד שבך מה זה הסיפור הזה? כמה מסובך, כמה מסובך אני סוגר את זה משהו בי נפתח מה זה הסיפור הזה? פתח